אם זה לא דחוף, אז מה דחוף, שימון? בוא, שימון, סליחה. אם זה לא דחוף, מה דחוף? שימון, תראה כמה אנשים למטה, חיילים, שימון, חיילים. עשיתי סרטון, כן? שהם עברו. אתה תצלם אותי? לא זוכר כבר. נראה לי, לא זוכר, שימו, לא זוכר. שימו, עוד אחד מגיע, שימו, תיזהר. אתה חושב שהם עושים עלינו, הם יודעים שאנחנו יודעים לצאת, אז הם מעכבים אותנו? לחסוך את הפקקים. זה הסיור שלהם, והיה להם היסם, כאילו. כן. עם מסכות, אלק, בשעה כזו. את מי באת להרתיע? היה מניאק. אני מאזור רמלה לוט. חבר'ה, מה שקרה, סיפור אמיתי. אנחנו ישבנו על ספסל. ישראל, הכל טעות של ישראל. ישראל רוצה לעשן. אנחנו ישבנו לידו בספסל לעשן. אחרי כמה רגעים אנחנו רואים 20 מטר מאיתנו. השוטרים מגיעים, שלוש אופנועים, שלוש זוגות עליו, שתי רוכבים על אופנוע, עוצרים ליד, עולים למעלה, 20 מטר מאיתנו, יורדים האופנועים, היה שם בן מיעוטים אחד, הם עיכבו אותו, ירדו עליו, כיסים, בלגנים, כנראה, יכול להיות, הבן מיעוטים עשה עם העץ ואלה חברים שלי שם שמה למטה, הוא עשה ככה, הוא ידע שאנחנו ישראלים, בוא נלכת לסטרוף אותם. הם נסעו, השוטרים, ירדו למטה, עצרו אל ידינו, מאיפה אתם? דרכונים עכשיו. אני כמובן שימון, הוצאתי את השתי דרכונים שלי, בחר אחד אדוני. אמרתי להם, וואלה, לא יפה שאתם ככה עושים לנו. והכל נגמר יפה, היה פה חוויה אחי. עקבו אותנו, בגלל מי שימון? בני מיעוטים. בני מיעוטים, אבל גם בגללי כנראה... או אביתר, או אתה, מישהו מאיתנו. בלי שמות, בלי שמות.